גרוב 88. אני רוצה להגיד שלום לשני המבצעים של השיר ששמעתם עכשיו. טונה, ברוך הבא לגרוב 88. ברוך הנמצא. נצ'י נצ', ברוך השב. גרשנמני אמן. מה העניינים? מה קורה? כפרה עליך. איזה כיף שאתם פה. כיף להיות פה. כיף גדול. אז השיר ששמענו שאנחנו עדיין שומעים, אני כאן לשבור, שוחה לקראת אירוע מיוחד, שלא לומר היסטורי. היסטורי לא, אבל... לא, אל תסתנה, זה האירוע הכי חשוב שהיה בתולדות המדינה לדעתי. אני חושב, זה... יותר מקום המדינה אפילו. כן, זה איפשהו שם. לא יודע אם צריך להגזים, בואו, לא נעוף על עצמנו. כ"ט בנובמבר ושוני. ואז אמפי שוני, לגמרי. אז ההכנות בעיצומן? בעיצומן, כן. חזרות, עניינים. הוא הסיע אותי לפה, הוא שומע את החזרות באוטו. כן, עד כדי כך. כן, כן, לגמרי, אנחנו בתוך זה. אז למי מן המאזינים שלא מכיר את ההיסטוריה, ההיכרות ביניכם היא לא בדיוק עניין חדש. נצ'י, אתה מרשה לי לומר שהתחלת בתור מעריץ של טונה? אני עדיין מעריץ של טונה, אבל לגמרי הוא היה אני זוכר שפעם הגבתי לו לתגובה בפורום תפוז, שהוא רשם משהו, רשמתי לו, טונה, אתה גיבור ילדות. אתה יודע שהייתי... באמת? כן, בטח. אתה בטוח לא תזכור את זה, אבל זה קרה. אני ברור שאני לא זוכר את זה. לא, הוא לגמרי היה אחד ב-MCs, אתה יודע, שכשנכנסתי להיפ-הופ הישראלי ולסצנה הפוריה שהייתה פה בתחילת שנות ה-2000, אז הוא וחבריו לגמרי היו פסקול נעוריי. ושניכם גם... וואו. כן, ניתן לך רגע להקל את זה. שניכם גם מגיעים מאותה העיר, פתח תקווה. הארורה. אותה שכונה. מקום שאתם מזכירים גם ברפ שלכם לא מעט. הוא עושה את זה יותר בסטייל. אני חפרתי, לעסתי את הנושא. אתה עשית אלבום. כן, הוא עושה את זה יותר מעודן ממני. אז שם לראשונה הצטלבו דרכיכם או שבפורום תפוז? אנחנו מעולם לא נפגשנו בשכונה, הוא פגש את שמואל כמה פעמים. שמואל, מה זה כמה פעמים? שמואל היה בכל מקום שהייתי הולך אליו. שמואל מלהקת פרודוקס, כן. שמואל וצ'יצ'ו. בכל מקום שהייתי הולך הם היו, והם אפילו השמיעו לי שירים, עוד לפני שהיה נצ'י בלהקה. נכון. הם השמיעו לי את השירים שהיו. זה נכון. כן. אז נפגשנו רק בהקלטות. בהקלטות ולפני, בהופעות של השבט אני מניח וכאלה, היו כמה מקרים כאלה, זה קרה מתישהו. כן? היו שתי הופעות. היו שתי הופעות? של השבט. בטוח, לא, אתה גם היית בא לג'י-ספוט בעצם. היית בא? בטח שהייתי בא לג'י-ספוט. לא, אבל כשאני התחלתי לבוא, אתה יודע, כשכבר היית, לא, היית בצבא בטח. הייתי בצבא נראה לי, בדיוק שזה אתה פרחת שם, אני בגיל 16. התגייסתי. אז כן, אז לא נפגשנו שם. אבל נפגשנו באירוע כזה או אחר. ומתי היחסים ביניכם הפכו ליחסי עבודה? שלחתי לו הודעה בפייסבוק, רק כשהפייסבוק נפתח. זה הדבר הראשון שעשית בפייסבוק. אחד הדברים הראשונים, שלחתי לו, תקשיב, יש לנו הרכב, אנחנו עושים אלבום, ואנחנו עושים שיר עם MCs מפתח תקווה, ויהיה לנו כבוד לארח אותך, ואז הוא ענה לי, תיכנס להיסטורי שלי, אחי, והוא ענה לי ככה, פרודוקס זה קול לגמרי, ואמרתי, פאק, הוא מודע לקיומנו, וזה היה מאוד מאוד מרגש, והוא פשוט זרם, אתה יודע, והיו MCs כאילו שסירבו. מפתח תקווה? קטנים ממנו סירבו. גדול. וכן, וזה היה מדהים, זה היה מרגש מאוד. אז באמת השיר הזה קצת ארוך מדי מכדי לנגן אותו עכשיו, אבל מאותו רגע באמת החלה השרשרת של שיתופי פעולה ביניכם. אז בואו נשמע את אחד הבולטים שבהם, בור ועם הארץ, שיר הנושא של אלבום הסולו השני של נצ'י. מילה על השיר לפני? זה אמור להיות שיר שלו, והוא פשוט, כל פעם הוא זורק לי את השאריות שלו. זה מניאק. זה ממש נכון. אני יכול להגיד את האמת, זה רדיו. אני לפעמים עושה ביטים לפעמים, יוצא לחנים לפעמים, ולפעמים זה לא מתאים לי, אבל אני מאוד אוהב את זה, וזה היה חבל נגיד שלא יקרה עם זה שום דבר. והוא לפעמים הוא בדיוק הדמות, לפעמים שחסרה אצלי במוזיקה, שאני אומר אוקיי, הנה הוא יצא מזה, אני לא הייתי צולח את זה, כמו שהוא עשה את זה. אז צפו לעוד הרבה כאלה לדעתי. בעזרת השם. בואו נשמע את זה. קשה לי לעשות היסטוריה. אני מת על הברה הזה בסוף. אני לא יודע על מה חשבתי שאמרתי בני זונות חזרתי, כלומר זה אמור להיות ציני כאילו, או כאילו, אתה מבין כאילו מה הכוונה שלי? כן. על מה חשבתי? רגע, אני לא שומע אותי, הנה אני שומע. כאילו מה הייתה הכוונה שלי? אני לא יודע, באמת אני שואל אותך. רצית להודיע לכל הבני זונות שאתה חזרת. זה קצת מוזר. זה קצת צועקת שחסר. לא, כי הרבה פעמים הם לא יודעים. שחזרתי? אז אתה רוצה לתפוס את התשומת לב שלהם. זה משהו שיוצא באולפן בטח וכבר נשמע טוב, אז משאירים אותו. כן, יש בזה משהו, אף לא חשבתי על זה, מוזר. אז בשלבים
מוקדמים יותר של הקריירות שלכם, היה לכם קל יותר לבצע את השיר הזה ביחד בלייב, את זה ואת יתר שיתופי הפעולה שלכם. נכון. זה נהיה קצת יותר קשה כשהקריירות התחילו לנסוק, לכל אחד יש לוז הופעות מלא. זה נהיה יותר מרגש, כי כשהוא עולה אצלי פתאום, לפזמון, אז הקהל יוצא מגדרו. אתה מבין? וזה מרגש אותנו, כאילו, בטירוף. כאילו, מה שמרגיז אותי גם זה שלא מבינים שהוא, כאילו, עושים מאיתנו שני אנשים שכאילו, הכל ביחד, התחילו ביחד, אבל הם לא יודעים שזה, אתה הרבה לפניי, כלומר, אתה אכלת הרבה יותר חרה. מה זה משנה? זה משנה. אני לא יודע למה, זה תמיד אכפת לי. שידעו. מה זה משנה? אני תמיד רוצה שידעו. הנה, עכשיו הם יודעים. אמרת את זה ברדיו. אבל לא כולם יודעים. זה מוקלט, יוציאו את זה מהארכיון. וישדרו את זה בחדשות ערוץ 2. אנחנו, כל ישראל. כל ישראל, דוגרי, נכון. אז באמת, אבל כל אחד מכם עבר את הכברת דרך, אבל אתם יודעים, בגלל שהנסיקה הזאת התחילה פחות או יותר באותו זמן, אז זה מאוד טבעי לאנשים לחבר, וגם בגלל כל השיתופי פעולה שלכם. נכון. וזו גם, אני מניח, אחת הסיבות לקיום הערב הזה, לתת במה לביצוע כל שיתופי הפעולה שלכם. לא, זה פשוט היה, זה בא במקום הכי טבעי שלשנינו היה את החלום הזה, בדיוק דיברנו על זה אתמול, נראה לי שנזכרנו בזה שנינו, שכשהוא הוציא את האלבום האחרון שלו, בנית האחרון שלי, אז אמרנו, בוא חייבים לעשות שוני ביחד מתישהו. אתה מבין? ואז כאילו קרתה ההזדמנות הזאת, ופשוט זה היה הדבר הכי טבעי לעשות. אנחנו שני כרומוזומים, או שני אטומים, שאנחנו לא יודעים מה מפרט, מה כבר, מה גרם למי, מה לקח ממי, מי הלך זה, אנחנו בעצמנו מבולבלים, כן, אין לנו מושג כבר. אבל עברנו דרך, גם הדרך שעברנו בנפרד, עברנו אותה די בנפרד, אבל אנחנו חברים טובים, ואת הדרך שעברנו בנפרד, עברנו אותה יחד. אז חשבנו שזה רגע נחמד לצלם פשוט, שזה יהיה חבל לא לעשות את זה, זה הכל. וזה גם בטח, וזה גם יחסית קל, כי זה באמת אולי מקום לציין שהלהקות של שניכם חולקות גיטריסט, ניר דנן. כן, תראה, קל זה לא, בטח לא לניר דנן, מסכן. אבל זה היה הרבה יותר קשה, נכון, אם זה היה הכל זר, אבל החיבור מאוד טבעי. יש סוג של משפחה מאוד מורחבת, לא מוגדרת, שלי ושל טונה, אתה יודע, כולם כזה חברים בצורה כזו או אחרת ומכירים, כאילו שקל פתאום עובד עם נירו, אתה יודע, וטונה עובד עם שבא במדמן, יש דברים מאוד מאוד מוזרים. אני מוכר במדמן לפעמים. הוא מוכר במדמן, אתה מבין? בקיצור, מבצע השרשרות. שבא זה המנהל שלי, בקיצור, כן, שרשרות. מקסים, שרשרות. אז כאילו זה סוג של ביסט קוסט כזה, אבל לא מגניב וישראלי. הוופם. כן. אבל עם מכנסיים קצרים וכפכפים, אתה יודע, וופם כזה. ישראלי, כן. בון טאגס אין כפכפים. בון טאגס אין סבתא שלי. זה טוב. אבל חוץ מני, לכל אחד מכם יש את הנגנים שלו, איך זה יעבוד בשוני? הנגנים יחלקו את הבמה או שיחליפו ביניהם? איך זה יעבוד? כן, הנגנים שהם לא משותפים, הם כולם ביחד התערבבו, והרעיון הוא לעשות כמה שיותר רעש בהופעה הזאת ספציפית, כי זה... ואתם שכם על הבמה ביחד כל הזמן, או שזה איזשהו... כל הזמן, ומי שכבר קנה כרטיס, כאילו אני יכול להבטיח מהמקום הזה שזה כאילו מופע באמת חד פעמי, זה לא עכשיו אנחנו אומרים חד פעמי בשביל למכור את הכרטיסים, אלא זה חד פעמי ולא היה כזה בטוח, ואני לא יודע מתי יהיה עוד אחד כזה, זה כאילו איזושהי, אתה יודע, כאילו הכיף הכי טהור של... כן, זה לא משתלם כל כך, בגדול, להרים את המופע כזה, זה כאב ראש, וזה, אף אחד לא מרוויח מזה כלום, אבל זה משהו שחבל לפספס. אז הוא קורה, ויהיה פצצה. התחנה הבאה קיסריה. שמע את החזרות. הוא יעשה קיסריה לבד, אני אעשה אחריו קיסריה לבד, ואתה יודע, נחגוג פעם ב, אתה מבין, נעשה כיף פעם ב ביחד. אוקיי, אז לפני התוכנית ביקשתי מכל אחד מכם לבחור שיר של השני שאוהב במיוחד. אז נצ'י, איזה שיר של טונה בחרת? תשמע, אני רוק 30 קורא לי את הלב ואת הנשמה כל פעם. אני היה אמור להיות אירוח שלו באיזו הופעה שלי, וזה בסוף לא בכלל, כאילו לא קרה כי היה סתם אי הבנה, והלהקה שלי למדה את רוק 30. ואני עשיתי את הטקסט. ואני קולט שאני שר את המילים, אחי, ואני כאילו, אני בא לי לפקוט, יעני. עם האקסיות מסתובבות לך בראש, ויעני, איזה מילים, כוס עמק, זה סוג השם שאמרתי, פאק, איך אני לא כתבתי את זה, אתה מבין? זה כי עוד לא הגעת לגיל. כי אני עוד לא בן 30, אז זה רוק 30. אני רגע 28, אחי. אז בואו נשמע את זה, ואחר כך גם נשמע את הבחירה של טונה, לשיר של נצ'י.
רוק 30. כואב לי להוריד את זה, אבל אין לנו הרבה זמן. זה בדיוק בקטע של נט שעושה קולות רקע. כן, אני עושה פה קולות רקע ואף אחד לא יודע, אחי. צריך להגיד את זה. זה אני שם, אז מה איתך? מה שלום? אז הנה, בהופעה זה גם עוד משהו שאנחנו כבר יודעים על ההופעה. האמת שלא, אבל זה הקטע. יהיה הרבה הפתעות ופיתולים. אנחנו מחכים. אז באמת, דיברנו קודם מצחוק על זה שזה היסטוריה, אבל יש פה איזושהי היסטוריה, הופעה באמפי שוני, כל הכרטיסים נמכרו. ברוך השם. אתם מרגישים גאים? גאים ומרוגשים, בוודאי, איך אפשר שלא? זה... כאילו, הוא אמר מקודם, אמרנו אחרי זה נעשה, זה לא היה ככה בדיוק, זה היה כאילו כמו מדע בדיוני. זרקנו את זה בתור כאילו איזה קטע, אולי אפשר, זה רחוק מאוד ממה שזה. אז תודה. כן, תודה לקהל. ולקהל. לגמרי. אז הנה, אתם אמרתם בשיר, מה גרם להיפ-הופ לחזור? כן. אתה יודע, אני לא רוצה להיות מאלה שמלבים את ההייפ, אבל אני כן אגיד שאתם נמצאים בלב של כל זה, ואני חושב אני לא מרגיש את זה. אתם האנשים שיכולים לנווט את זה למקומות טובים. אני לא מרגיש את זה, ואנחנו לא צריכים לנווט שום דבר. הכל פה, תשמע גרש, לנווט במוזיקה, לא לנווט. אתה בחור חכם. לא, אני לא אומר את זה כאילו כלפיך. אנחנו אי אפשר לנווט פה כלום, אנחנו פשוט צריכים לעשות מוזיקה, אחי, נשבר לי מכל החרא הזה, אחי, ראיתי כתבה שהכותרת שלה זה סלסולים out, היפ-הופ in. מה זה הפאקינג חרא הזה? התחלנו עם זה. כאילו, התחילו להמליך פה וזה באסה. וכמו שאתם אומרים, כבר מחכים לקבור. ברור, כי זה התהליך הטבעי. כן, זה גם מה שיקרה גם, זה לא שלא אף אחד לא יקרה. אחי, עוד רגע יקברו אותנו ואז אכלנו חרא, אתה מבין? מכינים תיק חבצלת. אז טוב, אנחנו חייבים לסיים, אז תונה, רק בוא תגיד לנו איזה שיר שנצ'י שאתה בחרת. כלב, מי שלא אוהב אותך. וואי. זה הפייבוריט שלי. מימון על ההפקה. טוב, לא נספיק הרבה ממנו, אבל נצ'י, תונה, תודה רבה שהגעתם לכאן. תודה לך, אדוני. אנחנו מיד חוזרים לשעה השנייה של גרוב 88, אני תומר גרשנמן, והנה נצ'י, כלב מי שלא אוהב אותך. תודה רבה, חברים. תודה לך.